ברוכות הבאות ל-FML! ייי! אני לובה. ואני הדס. ואנחנו כאן עם עוד סרטון איכות מבית היוצר של FML. כן. היום אנחנו נדבר על מוצרים שמחרמנים אותנו. אני הכנתי ריקוד קטן, אני מפתיעה אותך כאן. וואו. שימו לב, מוצרים שמחרמנים. תנו לי! מוצרים שמחרמנים. תנו לי! אני מרגישה מגורה. יופי, זו הייתה המטרה. אני חושבת שאם יש משהו שמעורר בנו דחפים מיניים הרבה יותר מבחורים ומין, כי בוא נודה, מין זה נחמד, אבל אם אתם רוצים להוציא ממני אמוציות אמיתיות, תנו לי לושן, תנו לי סקינקר, תנו לי מוצרי יוקרה. אז לכן אנחנו נדבר היום על האירוטיקה האמיתית, פורנוגרפיה לשמה, מוצרים שמעוררים בנו דחפים מיניים, גורמים לנו לעשות ככה מול המסך. אז תמשיכו לצפות. אני רוצה להתחיל במוצר חדש שיצא, עדיין לא יצא, אני כמובן בווייטליסט, obviously, וכשראיתי את סרטון ההכרזה של קרולין היירונס על הקופסת החלומות שלה שהיא משיקה בשיתוף עם אתר קלט ביוטי, אני הרטבתי בתחתונים, לא אכחיש, הרטבתי בתחתונים. אני לא צריכה לקנות חדש. הקופסה הזאת כאילו נוצרה בשבילי. אבל לא לתקציב שלך. אבל לא לתקציב שלי, לא. יש שם שמן, תמצית 1000 הברדים של קיפריס. כן. יש שם את גוד ג'ינס של סנדי ריילי. כן. יש שם שמן ניקוי לפנים שעדיין לא יצא בבכורה עולמית של מאי לינסטרום. יש שם נר של בלה פרויד. יש שם את התרסיס פייסמיסט של אמורוביץ, ה-Queen of Hungary. יש לך סיגריה? כן, הקופסה הזאת היא כל מה שאישה מלאת תשוקה ותאווה כמוני יכולה לרצות. יש רק קאץ' אחד קטן, פעוט, זעום. היא עולה 195 פאונד. הוריד לי, יש לי ביצים כחולות של שופינג. זה כואב לי מאוד. אני לא אכחיש, אני בווייטליסט, נרשמתי לווייטליסט, אבל בואו נאמר את האמת, אני לא במצב שאני יכולה להוציא מעל 1,000 שקלים על קופסה, לא משנה כמה היא מרטיטה אותי. נעשה קבוצת רכישה, כל אחת תקבל 10 מיל מכל מוצר. בואו נעשה קבוצת התאבדות המונית, כי אנחנו לא נוכל לשים את ידינו על הקופסה הזאת. כן, בזה תמו חיי בעצם. להתראות. לא, יש עוד מוצרים לדבר עליהם, ואז נוכל... ואז נוכל לקפוץ מחלות. כן. אני רוצה לדבר על מוצרי גלוסיי. מי שלא יודעת, הנה פרט טריוויה חדשני ושימושי מהסוג שלו בערוץ. גלוסיי הוא בעצם מותג שיצרה אמילי וייס, שהיא הבעלים של Into the Gloss, שזה מגזין ביוטי אינטרנטי מאוד נחשק. היא יצרה מותג עם אריזות ורודות מאוד נאות, כשהאג'נדה של המותג הזה זה Skin First, then makeup. כלומר, אפשר למצוא במותג מוצרים שהם מאוד מאוד כלילים, מעניקים כיסוי מאוד קל וחי, והמטרה היא באמת לגרום לאור להיראות כמה שיותר טוב, כדי שלא יהיה צורך להמיס באיפור, כפי שאנחנו עושות. אז למרות שזו לא הצורה שבה אנחנו מתאפרות, אני חושקת בגלוסיי מאוד. יש לי כבר כמה וכמה מוצרים של החברה, אבל כמו תמיד אני רוצה עוד. מעניינות אותי המסכות של המותג, מעניין אותי הג'לי מילק קלנזר. אמרת ג'לי, אמרת הכל. כן, זה המרקם שלנו עכשיו. אני מעוניינת בהיילייטרים, אני מעוניינת אפילו בגלוס החדש, ואני בכלל לא טיפוס של גלוסים, אבל אמורה להיות לו פורמולה טובה ואמור להיות נאה. מה עוד אני רוצה? ויש לי את המוצרים שכבר נמצאים אצלי באוסף, שזה הבוי בראו שהוא מעולה, יש לי את קרם לחוט והפריימר שהוא מעולה, יש לי את תרסיס מי הברדים, כן, הבלם שלהם מעולה, אז יש לי כבר אוסף נאה של מוצרים, אבל תוצאות. אין לי מוצרים של גלוסיי, אני חולקת את התשוקה עליהם, וכל פעם שאני אצלו בה אני נוגעת בהם כשהיא לא רואה.
אוקיי, הדבר הבא שאני חושקת בו, זה לא כזה יקר ויוקרתי, מלבדך, obviously, זה לא כזה יקר ויוקרתי, אבל משום מה עדיין לא שמתי את הידיים המטונפות שלי על פלטות הצלליות של זויבה. שלך למשל יש את הקוקו בלנד, שגם בה אני נוגעת כשאת לא מסתכלת, ויצא עכשיו בקלט, וואי, הקול שלי רטט שאמרתי את זה, אבל יצא בקלט קופסה עם 3 פלטות של זויבה. וואו. משהו עם קוקו בלנד, משהו עם מרציפן נראה לי, ומשהו עם שקדים, לא יודעת. אבל 3 פלטות של זויבה חמות, כמו שאני אוהבת, צפופות יחד, אחת עם השנייה בתוך קופסה. וואו. המוצרים הבאים שאני אדבר עליהם הם מוצרים של שרלוט טילברי, שזה עוד מותג שיש לי ממנו כמה מוצרים. יש לי את פלטת הקונטור הידועה של המותג, יש לי את עיפרון השפתיים שעליו דיברתי כבר במוצרי ההולי גרייל שלי, יש לי 2 שפתונים שלה, אבל אני רוצה עוד. אני מעוניינת בפודרה שלה, אני מעוניינת בעיפרון גבות שלה, אני מעוניינת, ומה עוד? יש עוד שפתון שאני רוצה שנקרא לוסט צ'רי, יש לו גוון הורס. סמקים שלה לא כל כך מעניינים אותי, המסכה שלה נשמעת מעניינת, הקונסילר טוש להערות נשמע מאוד מאוד מעניין. קיצור, אם לסכם, אני מעוניינת. אני חולקת את תחושתך, יש ללובה את הפילם סטאר ברונז אנד גלו. יש לי 2 גרסאות, יש לי גם גרסת הקרם. וואו. אם את רוצה משהו לך יותר. בקרם שלך לא נגעתי. וואו. הייתי מזהה. כן, היא הייתה מזהה את התינופת שהייתי משאירה אחריי. כן. אבל אני מזמינה אותך לבוא להתפלש בה. אני מקבלת את ההזמנה ואנחנו תראה מאוחר יותר הערב. אוקיי. הדבר הבא שאני חושקת בו מאוד, ושוב גם פה לא מדובר באיזשהו מוצר שהוא יקר ומעבר להישג ידי, ובכל זאת הוא לא בידי, וזה אולי יפתיע אתכם ואותך, אבל אלה שלישיית השפתונים הנוזליים מקולקציה, שלישיית השפתונים הנוזליים מקולקציית היין של עופרה. Good choice. את אוהבת את הבציר שלך? אני אוהבת את הבציר, ולמרות שהם שרלילים שם בעופרה, הם כאילו חילקו ונתנו ופתחו רגליים לכל בלוגרית אחרת מלבדי. כולל אותי, תודה. כולל אותה, ורק אני לא קיבלתי. אני חייבת להוסיף את האינפוט שלי בתור מישהי שקיבלה. זו אחת הקולקציות המוצלחות של עופרה בזמן האחרון. אני יודעת. אפילו שהכרזתי ששפתוני מאט הם אאוט, אני מאוד נהנית עם הקולקציה הזו, יש שם גוונים ממש ממש יפים, לבישים, ועם זאת לא סופר שגרתיים. אז קולקציה מאוד מאוד מוצלחת, ואני מבינה מדוע היא מעוררת בך דחפים מיניים. שוב, גם במקרה הזה אני צריך לבוא ללובה כדי להרוג וללטף ולגעת. טוב, אני רוצה לדבר על המוצרים של טאטה הרפר. מי שלא יודעת, זה ליין של סקינקר עם אריזות ירוקות, נמכר בקלט ביוטי, מחירים מופקעים, אבל הרכיבים ממש טובים, המוצרים מסקרנים, ומעל הכל, אני ממש נהנית לומר טאטה. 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 אוי, זה רגיש טוב. נכון? כן. דמיינו לעצמכם סרטון שבו אני מציגה מוצר טאטה. אני בטח אהיה לבושה בטורבן ובשכמיה, אני חושבת שככה ראוי להגיש את זה. ככה עושים את זה. טוב, אז זהו, אין לי בעצם יותר מה לומר. טאטה. אוקיי, המוצר הבא שאני מאוד חרמנית ומלאת תשוקה לגביו, זה סרום שמנים של מותג שנקרא וינטנרס דוטר. זה משהו גם שקרולין היירונס אהובתי המליצה עליו, וגם היוטוברית שאת אוהבת לשנוא, סטפני ניקול, דיברה עליו רבות. החברה הזאת מייצרת רק מוצר אחד, וינטנרס דוטר, רק מוצר אחד, וזה הסרום הזה, שמכיל תמציות של 22 שמנים שונים. אלוהים. וזה ככל הנראה לפי כל הפרסומים, זה החומצת פלולס. The bomb.com. זה הפלולס.
כמובן שגבינית פלטרו מכורה למוצר הזה, בטח היא מתקלחת בו, שזה רק הגיוני לאור העובדה שזה עולה, הבקבוקון סרום הקטן הזה, 150 פאונד. 150 פאונד. ולמרות זאת היא נראית חמוצה, הגבינית. חמוצה, אך מתוחה. כן. ואני מעוניינת בדבר הזה מאוד. אני רוצה לדבר על מותג סקינקר נוסף שנקרא הרביבור בוטניקל. זה מותג שנמכר באתר ששולח לישראל עבור $15. אני חושבת שהם גם נמכרים, מוצרים מסוימים שלהם נמכרים גם באתר של בן דו, גם באתר של מוריה סיל, גם באתר של אורבן אאוטפיטרס, גם בספורה. הם מותג עצמאי, אבל הם כבר די חולשים על השוק. זה מותג שגם עשוי 100% מרכיבים טבעיים, שמנים, the good shit. כן. המוצרים לא סופר יקרים, הם לא עולים 150 פאונד. ספציפית אני רוצה את שמן הלפיס, שעולה, אם אני לא טועה, $75. גרושים. בקטנה, יחסית לקופסת יופי ב-190 פאונד, זה באמת בקטנה. כן. הם עושים עבודת סושיאל לפנים, האריזות שלהם יפות והמוצרים באמת טובים, אז אני מעוניינת. המותג הבא שאני מאוד מאוד מעוניינת בו זה MV Organics. זה מותג שאסתי ללונד, יקירתנו, חופרת עליו לא מעט. יש לי את שמן הוורדים שלו. באמת? כן, כן. זה חדש. יחסית. שונה. הוא ממש טוב. אני מרוגשת וזוהמת בו זמנית כרגע. כן, זה מותג סקינקר אורגני עם הרבה שמנים, וגם הם לוקחים קרדיט על סקין פלולס של אלישה קיז. הסיבה, ככל הנראה, שאלישה קיז הפסיקה ללכת עם איפור, זה כי הסקין שלה כזה פלולס מהמוצרים של MV Organics. אני מעוניינת מאוד. אני אבוא אליך מאוחר יותר. כן, סיכמנו שהערב אני אנהל בחדר ואפקה בזמן שאת מתייחדת. אני הולכת להתייחד עם המוצרים שלך. אני אחלל אותם, יש לי חבל לך על הזמן. תחללי אותם. אני רוצה לדבר על המוצרים של בירדו. מעולם לא שמעתי על זה. את בטוח מכירה, זה מותג נישה של פסמים ושל נרות, הם נמכרים באתר Space & K, אני מניחה שגם בסטרוברי, מוצרים מסוימים, יש לי בושם שלהם, יש לו ריח כזה של תחב מאוד... חשבתי שצריך להגיד של תחת וכזה. הלוואי. וואו. אוקיי, של תחב. תחב, כמו שאני אוהבת, אני אוהבת ריחות שמריחים כמו פסולת, ויש לו גם אוסף של נרות, הנר הכי מפורסם שלהם נקרא ביבליותק, הוא אמור להריח כמו ספרים ישנים. בוא, אני לא מעוניינת, אני מעוניינת בנר הוורדים. כן, אז פשוט מותג, קודם כל הוא שובר את האינסטגרם, אצל כל אינסטגרמרית שמכבדת את עצמה, את יכולה לראות או בושם שלהם. מביך אותי שאני לא יודעת. את יודעת, כשתראי את התמונה של האריזה, שאנחנו כמובן לא נדביק פה, אלא רק נצרף בתיבת המידע, תעבדו קצת, אז את תראי שאת מכירה. אני מחכה להתוודע. זה היה טוב לך כמו שזה היה טוב לי? וואו, כן, זה היה לי טוב, ויחד עם זאת גם היום ונורא. כן. אני מקווה שגם לכם היה טוב, שיצאתם מסופקות מהסרטון הזה. מקווה שאתן מעשנות עכשיו את הסיגריה שאחרי. כן. נוכל להמליץ לכן על מבצעים של תחתונים 3 ב-10. כן. אתן תצטרכו. אתם תצטרכו. אתן תגלו שקרתה תאונה. כן, לפני שאתן רצות אבל לקנות תחתונים חדשים, אל תשכחו להירשם לערוץ הזה, תלחצו על כפתור הסאבסקרייב. זה בחינם, כמו שנהוג להגיד. אנחנו נותנות בחינם. רק תירשמו. וככה אתם לא תחמיצו אף סרטון שלנו. בכל שעה, בכל יום, אנחנו 24/7. פה לתת. כן. אז בנימה זו, תודה. ביי. את תמיד שומרת על שפה כל כך נקייה, את אף פעם לא קיללת. למה? בסרטון הקודם קיללתי. מה אמרת? אמרתי פאקינג משעמם. וואו. פעמיים. יש לי פה מזובל. בשביל זה אני איתך. הסרטון הזה יצא משליטה. אבל תנו לי יין, אני רוצה את היין של עופרה בתוכי. כאילו... אני אשמח מאוד בקבוק יין. באוסף שלי.
עכשיו כשהם ידעו מה את עלולה לעשות עם השפתונים שלהם, בחיים לא ישלחו לי. שלא ישלחו לך.